על התרגיל החדש של היום סיירות, בוחן סכין, שבעצם צריך ארבעה קטעים של 20 מטר כל כיוון, זאת אומרת 20 הלוך, 20 חזור. ההלוך עם הסק, חזור בלי הסק. ארבעה קטעים כאלה בפחות מדקה. התרגיל הזה מאוד מאתגר, שימו לפה, הם עושים את זה גם בחול העמוק. הסק משקל 10 קילוגרמים, שהמטרה היא לרדת מהדקה. אז מדדנו קודם כל 20 מטר פה על החוף, מדדנו סק ששוקל 10 קילו, ואז מתרגלים את הבוחן. כמה היה גולן? 43. אז יאיר עבר את הבחינה, 43 שניות. תשימו לב, חשוב מאוד, חשוב מאוד לתרגל את זה. עכשיו, אנחנו תרגלנו את זה, קודם כל הם עשו ללא הסק, לפני זה עשו חימום מאוד מאוד טוב. תקפידו על הדברים האלה, כי זה תרגיל מורכב.